אנחנו נמצאים בפארק הלוחם ביער חרובית. זה אחד המקומות הראשונים שקק"ל הכשירו אותם ללקויי ראייה ומגבלי תנועה. שביל הגישה מאפשר ללקויי ראייה ומגבלי תנועה ליהנות מהיער כפי שאנחנו נהנים ממנו. קרן קיימת לישראל משקיעה משאבים עצומים כדי לפתוח את היערות ואת השטחים הפתוחים גם לאנשים בעלי מוגבלויות. להנות מתצפית נוף, מפרח ומציפור הוא מטרה מקודשת, חובה מוסרית וצדק חברתי. האפשרות לחוות את הטבע כמו אנשים אחרים היא עוצמתית, היא מרגשת, היא נותנת לנו את ההרגשה של שוויוניות, את היכולת לעשות את זה בביטחון, בכבוד.